שלום וברכה, מסכת פסחים דף פ, אנחנו מתחילים מדף ע"ט עמוד ב, שורה שלישית מלמטה. גופה, הגמרא מביאה תוספתא, שקודם הבאנו אותה רק בצורה חלקית. אומרת התוספתא, הרי שהיו ישראל מחצה טהורים ומחצה טמאים, אז במקרה כזה, הללו, דהיינו הטהורים, עושים לעצמם בטהרה את הפסח, והללו, דהיינו הטמאים, עושים לעצמם את הפסח בטומאה. אם היו הטמאים עודפים, כוונה מבחינה מספרית, על הטהורים, אפילו אחד, אפילו אם בן אדם אחד זה היתרון המספרי, יעשו בטומאה. דהיינו, כולם, גם הטהורים, יעשו את הפסח בטומאה, לפי שאין קורבן ציבור חלוק. רש"י יסביר את זה בדף הבא. רבי אליעזר בן מתיה אומר, אין היחיד מכריע את הציבור לטומאה, שנאמר, לא תוכל לסבוח את הפסח באחד שעריך. דהיינו, באחד, בשביל אחד, בשביל יחיד, לא תוכל לסבוח את הפסח. זאת אומרת, לא יכול להיות מצב שהיחיד גורם ומועיל בשחיטתו שום צד נטייה, לא לטובת הקבוצה התאורה ולא לקבוצה התמאה. רבי שמעון אומר, אפילו שבט אחד תמאה ושאר כל השבטים תאורים, אז הללו עושים לעצמם והללו עושים לעצמם. דהיינו השבט התמאה וכל שאר השבטים. מה הייתה מעד רבי שמעון? שואלת הגמרא. עונה הגמרא, כסבר, שבט אחד יקרה קהל. ואומר רש"י שזה מפורש במסכת תוריות, שהרי התורה אמרה מברכת השם ליעקב, הוא אומר לו, גוי וקהל גויים יהיו ממך, וכבר נולדו לו כל השבטים, אז הם קהל הגויים, וחוץ מבנימין שעוד לא נולד, אז הוא הגוי. אז אם ככה, שבט אחד חשוב כציבור, ולא מתחיל לשני, כי הרי ציבור לא נדחה לפסח שני. רבי יהודה אומר, אפילו שבט אחד תמה ושאר כל השבטים טהורים, אז כולם יעשו בטומאה. למה? שאין קורבן ציבור חלוק. והכוונה שאין קורבן ציבור חלוק, שמהרגע שהקהל עושה את הקורבן בטומאה בפסח ראשון, אז הוא לא מתחלק שהטהורים יעשו בטהרה, והטמאים יעשו בטומאה. למה? כי גנאי הדבר, כי זה מוכיח בהדיה כשהם נזרים אלו מאלו, שאלו טהורים ואלו טמאים. מסבירה הגמרא, רבי יהודה סבר, שבט אחד יקרה קהל. בדיוק כמו שאמר רבי שמעון. אלא מה? הבו להו, פלגה ופלגה, כי בעצם זה קהל מול קהל, אז זה חצי חצי, אפילו שזה לא מבחינה מספרית. ואם אין קורבן ציבור, חלוק. לכן, עבדי כולהו בטומאה. דהיינו שגם הטהורים, אם הם רוצים לעשות אותו במועדו, אז הם גם יעשו בטומאה. או יש להם אפשרות נוספת שהם יכולים לחכות לפסח שני, כי אז אין גנאי של ציבור חלוק. אומרת הגמרא, איתמר פתיחה למחלוקת המוראים. היו ישראל מחצה טהורים ומחצה טמאים, אמר רב, מתמים אחד מהם בשרץ. כי המטרה היא שאז הרוב יהיו טמאים, ואז כולם יוכלו לעשות את הקורבן בטומאה. שואלת הגמרא והמים, מדוע? ניעבדו הני לחודיו, יעשו האלה לחוד, היינו התיאורים לחוד, והני לחודיו והטמאים לחוד. דהא אמר רב, הללו עושים לעצמם והללו עושים לעצמם. ורב אמר את הדברים בדיוק במקרה כזה של מחצה על מחצה, תיאורים וטמאים. עונה הגמרא, אמרי, נאמר, הכה במאי עסקינן, כאן במה מדובר? כגון שהיו הטמאים עודפים על התיאורים אחד. אומרת הגמרא, נו אז מה, אז יהיה אחי אם ככה, אבו לא הורו בטמאים, אז אם ככה, נעבדו כולו בטומאה, יש לך פה רוב לטמאים, אז למה אתה צריך את המאוד מישהו? עונה הגמרא, שרב סבר לה כרבי לעזר בן מתיה, דאמר, אין היחיד מכריע את הציבור לטומאה. כמו שראינו בתוספת בראש הדף. אומרת הגמרא, אז יהיה אחי אם כך, הדרכושן לדוחתה, אז חוזרת הקושייה למקורה. שמה? ניעבדו הני לחודיו והני לחודיו, כי גם אם יש לך עדיפות של אחד, זה עדיין נחשב כמחצה על מחצה, ורב אמר שהללו עושים לעצמם והללו עושים לעצמם. לכן אומרת הגמרא, אלא הכי כאמר, ככה צריך להסביר את שיטת רב. אי קטנה, אם יש טנה, דסבר לה שהוא סובר מצד אחד, קטנה כמה דאמר, פלגה ופלגה, לא עבדי כולו בטומאה. כי לשיטתו, אם אין רוב לטמאים, אז התאורים לא נגררים אחריהם. ומצד שני, אם התנא הזה גם סבר לה כרבי יהודה, דאמר, אין קורבן ציבור חלוק, אז אסור שאלה יעשו בטהרה ואלה יעשו בטומאה. לכן מה הפתרון במקרה כזה? מתמים אחד מהם בשרץ. זה דעת רב. לעומת זאת, ואולה אמר, משלחים אחד מהם לדרך רחוקה. ואת מי משלחים? את הטהור, כדי שקבוצת הטמאים
תהיה הרוב, ואז אפשר יהיה להביא בתומה. שואלת הגמרא, והתאמנו בשרץ, ושמע אתה צריך לשלוח אותו עכשיו למקום רחוק, ואז הוא ייפטר מהפסח. תתאמן אותו בשרץ, כמו הפתרון שרב נתן. עונה הגמרא, כסבר, סובר. אולה ששוחטים וזורקים על תמי שרץ. דהיינו שגם מי שהוא תמי שרץ, הוא ראוי לערב לאכול בפסח, כי שוחטים עליו וזורקים עליו את קורבן הפסח, כי בגלל שהוא יכול לאכול ממנו בערב, אז ממילא הוא לא מכריע את הציבור לטומאה. אומרת הגמרא, בסדר, אז אל תתאמן אותו בשרץ, יתאמנו במת. שיגידו לו להיכנס רגע לבית כברות, ועל תמי מת ודאי לא שוחטים את הפסח, וממילא, שוב, יהיה יתרון לקבוצת התמיים. עונה הגמרא, מדחהו אתה מחגיגתו. אם אתה מטמא אותו בתומת מת, אתה גורם שאת החגיגה, את הקורבן חגיגה שהוא צריך להביא ביום טוב עצמו, הוא לא יוכל להביא, כי הרי תמי מת, המינימום, זה 7 ימים שהוא טמא. שואלת הגמרא, אבל השתנמי, גם אם אתה לא מטמא אותו באמת, אתה אומר לו, תלך לדרך רחוקה, גם במקרה כזה, מדחהו אתה מפסחו, הוא הרי יפסיד את קורבן הפסח. עונה הגמרא, אפשר דאביד בשני, אתה לא דוחה אותו לגמרי, הוא יכול לעשות את זה בפסח שני. השואלת הגמרא, נו, אז גם אם תטמא אותו באמת, נמי אפשר דאביד בשביעי, עדיין הוא יוכל להביא את קורבן החגיגה בשביעי של פסח, למה? דהב עלי שמיני שלו. כי שביעי של פסח זה בעצם כבר אחרי שהטמא מת נטהר, והוא יכול להביא אותו בשביעי של פסח, כי הרי כל 7 הימים בפסח זה תשלומים לקורבן החגיגה. עונה הגמרא, כסבר אולה, כולו תשלומים דראשונינו. דהיינו, הימים של הרגל הם תשלומים של יום טוב ראשון, והם לא תשלומים זה לזה. אומר רשי שזה מחלוקת במסכת חגיגה, שמי שאומר כולם תשלומים לראשון, אז הוא סובר שאם האדם הזה לא ראוי ביום הראשון לקורבן החגיגה, אז יותר ממילא הוא לא ראוי גם בשאר ימי הפסח להביא את החגיגה. ובלשון הגמרא, דחזי בראשון, חזי בכולו, וכל אחד לא חזי בראשון, לא חזי בכולו. דהיינו, אם הוא ראוי להביא קורבן חגיגה בראשון והוא לא הביא, אז הוא ראוי להשלים את הקורבן חגיגה בשאר ימי הפסח, וכל אחד שהוא לא היה ראוי בראשון, למשל, אם היית מטמא אותו בתמי מת, ממילא הוא לא יכול להשלים את זה גם בשאר הימים. ולכן, אולה לא נקט שיתמו אותו בתומת מת, אלא שישלחו אותו לדרך רחוקה. ועל הדבר הזה מגיב, אמר לו רב נחמן, זילו ואמרו לאולה, לכו תגידו לאולה על דבריו, מן ציית, מי יציית להוראה שלך, דעקר שיחי ומשכני וראית. שיעקור את האוהל שלו ואת הדוד שלו ויצא לדרך רחוקה, מי ישמע לנו להטריח עצמו? לכן עדיף לעשות כשיטת רב, דהיינו לטמא אותו. הגמרא עכשיו הולכת להביא 3 מחלוקות המראים לגבי טומאת ציבור. איתמר, פתיחה למחלוקת המוראים. היו רובם זווים, רובם של הקהל זווים, שהם לא יכולים להקריב את קורבן הפסח, ומיעוטם של הקהל תמאי מתים. אמר רב, אותן תמאי מתים שהם מיעוט הקהל, אינן עושים את הפסח לא בראשון ולא בשני. דהיינו, לא בי"ד בניסן ולא בי"ד באייר. בפסח, במועד הראשון, לא עבדי הם לא עושים, למה דאב ומיעוטה, כי הם מיעוט של הקהל, ומיעוט לא עבדי בראשון. מצד שני, גם בשני, נמי לא עבדי, גם הם לא עושים. למה? כי כל איך דעבדי ציבור בראשון, רק איכן שהציבור עושים את הפסח במועדו, אז עביד יחיד בשני, אז נדחה היחיד לפסח שני. לעומת זאת, כל איך דלא עבדי ציבור בראשון, איפה שהציבור לא עושים קורבן הפסח, וכאן הם לא עושים כי אמרנו שהם זווים, אז במקרה כזה, לא עביד יחיד בשני, אז היחיד לא נדחה לפסח שני. ועל דברי רב אלו, אמר להו שמואל, זילו יאמרו לי לאבא. אבא זה הכינוי ששמואל היה מכנה משום כבוד את רב, לכו ותגידו לו, כתוב בפסוק ויעשו בני ישראל את הפסח במועדו. מי עבדת עלי? איך אתה מקיים את הפסוק הזה? הרי לפי שיטתך, אף אחד לא יעשה פסח. הזווים לא עושים את הפסח הראשון, ואף אחד לא עושה את הפסח השני. אמר לו, אומר להם, רב, לכו תחזירו תשובה, זילו אמרו לי לשמואל,
כי יבו כולו זווין, אם היו כולם זווים, מה יבדת עלי? איך אתה היית מקיים את הפסוק? הרי כשכולם זווים, הם גם לא יכולים לעשות את הפסח. אלא בהכרח, כיוון דלא אפשר, לא אפשר, תגיד, איפה שכולם זווים, נו, מה לעשות? אני לא יכול לעשות. אז החנמי, גם במקרה שרובם זווים ומאותם, גם לא אפשר. אומרת הגמרא, איתמר, מחלוקת האמוראים השנייה לעניין טומאת הציבור. היו רובן טמאי מתים ומיעוטם זווין, דהיינו המקרה הפוך מקודם. רבונה אמר, אין תשלומים לפסח הבא בטומאה. דהיינו שהזווים לא יכולים לעשות את הקורבן פסח בפסח שני, אפילו הם נמטהרו עד שהגיע התאריך שלו. לעומת זאת, ורדרד הבר אהבה אמר, יש תשלומים לפסח הבא בטומאה. דהיינו שהזווים יכולים להתאר ולעשות פסח שני. אומרת הגמרא, נעימה באקה מפלגי, נאמר שזאת נקודת המחלוקת שלהם. דמנדה אמר, מי שאומר אין תשלומים לפסח הבא בטומאה, הוא סובר כסבר שטומאה דחויה היא בציבור. והכוונה שטומאה דחויה בציבור זה שבקושי הותר להקריבו. והכוונה שאותם טמאים שעושים את זה, אנחנו לא מתייחסים להם כאילו הם טהורים שעשו את זה. וממילא, במצב שלא טהורים עושים את הפסח הראשון, אין כוח לדחות את הטמאים, את אותם מיעוט זווים, לפסח שני. ומאן דאמר, ומי שאומר, יש תשלומים לפסח הבא בטומאה, דהיינו שהזווים כן נדחים לפסח שני, כסבר הוא כנראה סובר שטומאה הותרה בציבור. ולכן אותם הטמאים שעושים את הפסח בטומאה, זה כאילו בעצם הם היו טהורים, וממילא הם כן דוחים את המיעוט זווים לעשות את פסח שני. אומרת הגמרא, אמרי לא, דהיינו, זו לא נקודת המחלוקת שלהם, אלא דקולי אלמה, שתי הדעות סוברות שטומאה דחויה בציבור, ואני מתייחס לטמאים שעשו אותו כטמאים ולא כטהורים, ובכל זאת, מה נקודת המחלוקת? ובהפליגה, בזה הם חולקים, מר סבר. טהרה מדחיה, דהיינו, הטהרה דוחה את הטומאה לפסח שני, כי עבדי ציבור בטהרה. רק אם הקורבן הראשון בוצע בטהרה, אז חל פסח שני. לעומת זאת, טומאה, אם עשינו את קורבן הפסח הראשון בטומאה, לא מדחיה. אז ממילא היא לא דוחה את האנשים לפסח שני. לעומת זאת, מר סבר, אפילו טומאה נמי מדחיה. דהיינו, אפילו עשיית פסח בטומאה, היא דוחה את מי שלא יכול היה לעשות לפסח שני. איתמר, מחלוקת שלישית של המוראים לעניין טומאת הציבור. היו שלישתן זווין ושלישתן טהורין ושלישתן טמאי מתים. 30% זווין, 30% טהורין, 30% טמאי מתים. אמר רבי מאני בר פטיש, אותם טמאי מתים שהם רק 30% אינם עושים לא את הראשון ולא את השני. הם לא יכולים בכלל להקריב פסח באותה שנה. למה? במועד הראשון לא עבדי הם לא יכולים לעשות, כי הגדילו זווין על הטהורין. דלא עבדי בטומאה. דהיינו, אנחנו הוסיפים את ה-30% זווים שלא טמאים מבחינתנו, הם טמאים, אבל הם לא יכולים לעשות את הקורבן כטמאי מתים, ואנחנו מוסיפים אותם לטהורים שהם עושים את זה בטהרה, וממילא ה-60% הזה מכריעים שלא עושים את הפסח הראשון בטומאה. וממילא, הווה לי טמאי מתים, אז אותם 30% טמאי מתים הם מיעוטה, ומיעוטה לא עבדי בראשון. מצד שני, גם בשני לא עבדי. למה? כי נצרפו זווין עם טמאי מתים, נצרפו מלשון מצטרפים אותם זווים עם הטמאי מתים ששתי הקבוצות האלה לא עבדי בראשון. אבל עכשיו בפסח שני, שתי הקבוצות האלה זה 60%. הוו לו רובה, אז הם רוב, ורובה לא מדחו לפסח שני. והכלל הוא שאין רוב הציבור נדחה לפסח שני. אומרת המשנה, הפסח שנזרק דמו ואחר כך נודע שהוא טמא. במקרה כזה, הציץ מרצה. דהיינו, אותו ציץ שנמצא על מצחו של הכהן הגדול, מחפר על עוון הטומאה והקורבן כשר. לעומת זאת, אם נטמא הגוף, דהיינו נטמאו הבעלים, לא נטמא הבשר או הדם, במקרה כזה אין הציץ מרצה. למה? מפני שאמרו, הנזיר ועושה פסח, נזיר שמביא את הקורבנות שלו ואדם שמביא קורבן פסח, הציץ מרצה אצלם על טומאת הדם, אבל אין הציץ מרצה על טומאת הגוף אצלם. ואם נטמא הנזיר או עושה הפסח בטומאת התהום, במקרה כזה הציץ כן מרצה. מסביר רש"י שטומאת התהום הכוונה טומאת ספק. והגמרא תפרש שזה שבמקרה כזה הציץ מרצה זה הלכה למשה מסיני שהותרה טומאת התהום במקרים כאלה. ורש"י פה מביא את התוספתא ואומר
ככה, כיצד? אמרו לו, קבר היה עמך בבית שנכנסת בו תחת האבן שישבת עליה, והדבר הזה נודע לו עד שלא עשה פסחו, אז הוא צריך לעשות פסח שני. אבל אם הוא עשה כבר ורק אחר כך סיפרו לו את זה, אז אין צריך לעשות פסח שני. ואותו דבר לגבי נזיר, שהיה הולך להביא קורבנותה בסוף הנזירות שלו, ואמרו לו, מת היה עמך בבית שנכנסת בו ונודע לו, בין עד שלא הביא קורבנותיו, בין מי שהביא קורבנותיו, אז הוא צריך להביא קורבן טומאה, כי הוא נטמע. אבל אם אמרו לו קבר התהום ממך בבית שנכנסת בו תחת האבן שישבת עליה, דהיינו לא מת ודאי, אלא תומת ספק, אז נודע לו עד שלא הביא קורבנותיו, הוא צריך להביא קורבן תומה, ומה זה הקורבן תומה? זה אשם ושתי תורים, והוא צריך למנות מחדש את הנזירות, אבל אם זה נודע לו אחרי שהוא הביא את הקורבנות שלו, זה עלה לו, והוא לא צריך להביא את קורבן התומה. מדייק את הגמרא, תאמה דנזרק ואחר כך נודע. אם הוא קודם נזרק ורק אחר כך נודע שנטמע, אז הציץ מרצה. אבל אם נודע ואחר כך נזרק, אז הציץ לא מרצה. שואלת הגמרא, ורמינו, דהיינו סתירה מברייתא למשנה. אומרת הברייתא, על מה הציץ מרצה? על הדם ועל הבשר ועל החלב, כן? דם על זריקת הדם, על הבשר ועל החלב שנטמעו, שנטמע, בין בשוגג, בין במזיד, בין באונס, בין ברצון, בין ביחיד, בין בציבור. דהיינו, בין בשוגג, בין במזיד, מבינה הגמרא, בין אם זרקת את הדם בשוגג, בין אם זרקת אותו במזיד. וזה סותר את הדיוק שאמרנו, שאם נודע ואחר כך נזרק, לא מרצה. עונה הגמרא אמר אבינה, תומעתו, בין בשוגג, בין במזיד, הורצה. זריקתו בשוגג הורצה, במזיד לא הורצה. דהיינו, הרי הברייתא דיברה על שלושה דברים, על זריקת הדם, על הבשר ועל החלב. אז רבינה אומר, כדי שזה לא יסתור את הדיוק מהמשנה, צריך להגיד שהמילים בין בשוגג בין במזיד הולכות לגבי התומעה של הבשר והחלב, לעומת זאת לגבי הזריקה הדין הוא שונה, שם בשוגג הורצה, במזיד לא הורצה, וזה לא סותר את המסקנה שלנו. לעומת זאת רבי שילה אמר שמה שכתוב בברייתא, זריקתו בין בשוגג בין במזיד הורצה. לעומת זאת, לגבי תומעתו של הבשר או החלב, אז בשוגג הורצה, במזיד לא הורצה. אלא לפי הדבר הזה של רבי שילה, הדקטני, מה שכתוב בין בשוגג בין במזיד, שלכאורה זה נאמר בברייתא, גם על הדם וגם על הבשר, גם על הזריקה וגם על התומה, איך תסביר את זה? אז אסביר לך רב שילה, הכי כאמר, ככה צריך להסביר את הברייתא. נטמע בשוגג, התומה היא בשוגג, ואז זרקו את הדם בין בשוגג ובין במזיד, במקרה כזה הורצה. אבל לפי דבריו אלה של רבי שילה, קשה הדיוק שעשינו מהמשנה. והדקטני, והרי מה שכתוב במשנה שלנו, דם שנזרק ואחר כך נודע, ואנחנו דייקנו, תאמה דנזרק ואחר כך נודע, אז הורצה. אבל אם נודע ואחר כך נזרק, לא. דהיינו לא הורצה. לעומת זה רב שילה הסביר את הברייתא, שבין אם זרקו בשוגג, בין אם זרקו במזיד הורצה. עונה לך על זה רב שילה, הוא הדין דאפילו נודע ואחר כך נזרק. גם במקרה של נודע ואחר כך נזרק, הורצה. והי דקטני, ומה שכתוב במשנה, נזרק ואחר כך נודע, שמזה רצית לדייק שזה בדווקא, אבל אם נודע ואחר כך נזרק, הדין יהיה שונה? לא. משום דבי למתני סייפה, השנו את המקרה הזה רק בגלל שרצו לשנות בסייפה את המקרה של נטמע הגוף, אין הציץ מרצה. דהיינו הבדל בין תומת הגוף לבין תומת הבשר והדם. דאפילו נזרק ואחר כך נודע בתומת הגוף, לא. הדין שלא הורצה, לכן קטני רישה, לכן נקטה המשנה ברישה את הדין נמי של נזרק ואחר כך נודע, אבל אל תבוא לדייק שנודע ואחר כך נזרק לא הורצה. ציטוט מהמשנה, נטמע תומת התהום וכו'. ביי רמי ברחמה, שואל רמי ברחמה, כהן המרצה בקורבונותיהם של הנזיר ועושה פסח, האם הותרה לו תומת תהום כמו להם או לא הותרה לו? מי אמרינן, אם אנחנו אומרים כי גמירי, מה שלמדנו לכל משה מסיני, שתומת התהום זה דווקא בבעלים, אבל בכהן לא גמירי, עליו לא נאמרה לכל משה מסיני, או דילמה, או אולי בזיווך גמירי, זאת אומרת ההלכה מתייחסת לעניין הקורבן, וממילא לא שנה בכהן ולא שנה בבעלים, הם יהיו מותרים במקרה של תומת התהום, דהיינו תומת ספק. עונה על כך, אמר רב, התשמע בו שמה הוכחה, דתני רבחיה ששנה רבחיה ברייתא, לא אמרו תומת התהום, אלא למת בלבד. דהיינו דווקא בתומת מת, אבל לא בשאר תומות. ועל זה מנתח רבא את הברייתא. מת למעוטי מים, מה זה בא למעט? לאו למעוטי תומת התהום דשרץ? שדווקא תומת התהום של תומת מת היא אותרה, אבל תומת התהום, דהיינו ספק תומה של שרץ, היא לא אותרה. ואם ככה, ובמה יסקינן, אז במה מדובר? הנה מה שהתומה היא בבעלים. ושוב, במה מדובר?
איבן נזיר, אם מדובר על קורבן שהנזיר הביא, מי מהני בי? האם מועילה תומת השרץ לטמא אותו? הרי כתוב בנזיר, כי ימות מת עליו, אמר רחמנה. ככה אמרה התורה, דווקא תומת מת מונעת ממנו להשלים את ימי נזירותו. לכן, אלא, אתה חייב להגיד, שמדובר בעושה הפסח. שתומת השרץ מונעת כן ממנו, ולכן עליו נאמר ש... תומת התאום, תומת ספק של שרץ, לא הותרה לגביו, אבל גם זה. הניחא למאן דאמר, זה נוח רק לפי מי שאומר, אין שוחטים וזורקים על טמאים, לא יכולים להקריב את קורבן הפסח שלהם, על דעת זה שהם יכולים להיטהר בהמשך הערב. אלא למאן דאמר, שכן שוחטים וזורקים על טמאי שרץ, אז אם ככה, השתא עכשיו, שתומאה ידועה הותרה לו. שזה תומת השרץ שהוא יכול להביא את הקורבן ולאכול בערב אחרי שהוא יטהר, אז תומת התאום לא כל שכן שהיא תותר לו. לכן, אתה לא יכול להאמין שמדובר בבעלים, אלא לאו בכהן. בכהן מדובר שהוא מתעסק עם הקורבנות, ושמע מינה, וממילה תסיק מפה, שהותרה לו תומת התאום. וזה מה שהתכוון רבי חייא למעט, וממילה, מה שהמשנה אמרה שתומת התאום מותרת זה דין בזבחה, בקורבן, ולכן גם כהן יכול להקריב בספק תומעה. עד לכאן דף פי.